פיתות! מה קורה? כי היה לנו, לי הכינה קובה, אני באכלנו, לא אמרתי השבת, אבל לא שאתה יכול לסיר עדיין. בסדר, לא. מה העניינים? אבא שלי יבוא. אבא שלך שם. הוא לא יבוא? לא יבוא. גם טוב. הוא בא לכאן? כן, גם טוב. מי יטול שם? עוד ארבע בגלל. לא, לא. אמרתי, Hello. Hello. Hello, Gina. מה הנה, מה קורה? הכל בסדר. הכל בסדר? כן. באת עם סבתא, סבתא שמה? כן. כל הכבוד לשיבה. I'm not going to be able to do that. Thank you.